ההרצאה שלי תעסוק בעיקר, חלק גדול ממנה יעסוק בזיהויים של קטעים בגניזה של הפטרות תלת שנתיות וצירופם לטפסים ועוד אילו דברים שקשורים להצעות להמשך המחקר. פה אני רוצה להציג את ה... איך אני מגיע איך הגעתי לתחום הזה. היה יהודי בשם הרב נתן פריד, יהודי התלמיד של החזון איש, והוא עסק במשך עשרות שנים במנהגי הקריאה בארץ ישראל, פרסם כמה מאמרים והתכתב במשך עשרות שנים עם... הוא חי בבני ברק, והוא התכתב עשרות שנים עם יהודי שחי באמריקה, בניו יורק. אני מצטער, פה במקום הרקע היה מול התמונה, לא השגתי תמונה שלו, אז אני מצטער. היהודי השני זה הרב חיים לובן, והוא יחד עם הרב פריד עסק במשך עשרות שנים בנושא של קריאת התורה בארץ ישראל, ו... בין הדברים שהם עסקו בהם זה זיהויים של הפטרות תלת שנתיות בגניזה, והם זיהו הרבה הרבה קטעים. אני חושב שיוסי אופר בהרצאה שלו בסוף הערב יזכיר, אני חושב, את התרומה שלהם לטבלה שלו. נתחיל מההתחלה? כן. בין ה... בתוך העיזבון הגדול של, ה... של המכתבים בין שני החכמים האלו מצאתי טיוטה של מאמר שחיבר אותו רב חיים לובן, ושם הכותרת של ההרצאה של המאמר זה שלוש הפטרות תלת שנתיות מהגניזה, והוא מסביר שמדובר פה בהפטרות שלא פורסמו בטבלה של יוסי אופר בתרביץ, במאמר שלו בתרביץ. שניים מההפטרות האלה זה הפטרת כי הארץ, סדר כי הארץ, וסדר כי ארחיב. שניהם בספר דברים, והם הם ההפטרות שהיו חסרות עד היום בטבלה, במערך של ההפטרות שהתגלו, ובערב יוסי אופר, פרופסור אופר יציג אותם בהרצאה שלו. והנה אנחנו רואים שמישהו קדם אותנו, קדם לנו, ומישהו כבר מצא אותם. רק הבעיה היא שיש לנו רק את הדף הנוכחי שמופיע פה במצגת, וההמשך של המאמר בינתיים לא איתרתי אותו בעיזבון, אולי הוא נאבד אפילו. אז אנחנו לא יודעים, אנחנו רק יודעים שהוא זיהה, אנחנו לא יודעים איפה הוא זיהה ומה עם הזיהויים. אז נצטרך להסתייע ב בגילוי, בזיהוי של פרופסור אופר. באיזה שנה הוא כתב את זה? אנחנו גם לא יודעים, אבל אם זה כתוב במחשב, אז זה כנראה בשנים מאוחרות יותר, כי בהתחלה פעם הוא לא היה לו מחשב. הגופן גם כן הוא גופן מודרני, אז... טוב, נעבור לקטעים עצמם. בין... לובן ופריד, שניהם... בנוסף לזיהוי קטעים, הם ניסו לצרף את הקטעים לטפסים. כלומר, אנחנו מוצאים לפעמים הרבה קטעים של הפטרות, אבל כולן שייכות לטופס אחד, וזה חשוב לדעת את זה. לפעמים אפשר לפי מנהגי הקריאה, אפשר לפעמים לשחזר, זה יכול לעזור להרבה דברים. אז הנה, למשל, זה טופס שהם מכנים אותו טופס ב', יש טופס א', שלא נדבר עליו, טופס ג', אנחנו עוד מעט נזכיר, עוד מעט נראה. ובטופס ב' הזה יש לנו פה למשל הפטרת וירא אלוהים אל יעקב, ובהמשך סיום של הפטרת שמות, ובהמשך ומשה היה רואה, רק הכותרת, אנחנו לא רואים פה את ההפטרה עצמה. וכולם כל הקטעים שאני כבר עכשיו מציג, אם עשית פרוכת אפשר לראות פה, כל הקטעים שאני מציג עכשיו הם שייכות לטופס הזה, ואני מציג רק חלק מהדפים. בינתיים עד עכשיו זיהיתי 45 דפים מהטופס הזה. והנה אפשר לראות עוד, נקום נקמת במדבר. ופה אנחנו עוברים להפטרות של המועדים.
בסיום ההפטרות שקשורות למחזור של שלוש שנים או יותר או פחות, אז יש את המחזור שחוזר פעם בשנה, וזה המחזור של המועדים והשבתות המיוחדות, שזה פרשת החודש, דפיסחה, שזה של חג הפסח, ויושע השם, שזה של שביעי של פסח, שמיני עצרת, וכו'. מה שמעניין זה, בחלק מהדפים, כמו הדף הזה, אנחנו יכולים לראות בפינה הימנית העליונה את האות יוטט. מה המשמעות של של האותיות האלה? אפשר לראות את זה גם כן, הנה, כאן כף א', כאן כף ב', כף ד', כף ה'. מה שמדובר פה בעצם בדפים שהם התחלות של קונטרס, של קונטרס. הטופס היה בנו מקונטרסים, קונטרסים, ותפרו אותם ביחד, או שהם לא היו תפורים ביחד. וכדי שיקרחו אותם, ישימו אותם בסדר הנכון, אז על כל קונטרס שמו בעצם מספר באותיות ומספר עוקב, ואנחנו רואים כבר בכף ה' אנחנו רואים בעצם שהיו לפחות 25 קונטרסים. למעשה זיהיתי דפים נוספים שחייב להיות שהיו לפחות 28 קונטרסים, וכך אנחנו בעצם מגיעים, אנחנו לפי השחזור שעשיתי בכל קונטרס היו 10 דפים, 5 גיליונות, וכך אנחנו בעצם מגיעים לסכום של 280 דף, עם 28 קונטרסים, 10 דפים, זה 280 דף. ובגלל שבדפים האלה, בטופס הזה, פחות או יותר בממוצע, זה הפטרה לדף. וכל דף נכנס בערך הפטרה, כך שיוצא בעצם שבשביל 167 או אפילו 175 הפטרות, שזה כנראה לא זה מה שהיה, אלא משהו בסביבות משהו כמו 160 הפטרות רק, אנחנו לא צריכים 280 דף. כך שבעצם יש לנו פה תעלומה, מה היה בהתחלה. זאת אומרת, ההפטרות נמצאות בסוף, ואנחנו לא יודעים מה היה בדפים הראשונים של הטופס הזה. תעלומה. משהו כמו 100 דף בערך, הם לא מובן מה היה בהם. עכשיו נציג את הטופס השני, והוא ינסה, ועל ידו אני אנסה לפתור בעצם את ה... לא ממש לפתור, אבל להציע מה היה בעצם, מה יכול להיות שהיה בטופס הראשון. זה טופס שפריד ולובן מכנים אותו טופס ג', הוא השלישי בחשיבותו מבחינתם. אנחנו רואים פה בעצם, זה טופס גדול יותר, עם דפים מסיביים יותר, שלושה טורים, והוא פורמט גדול. פה אפשר לראות מפתח שלם של הטופס, אם כי יש לנו רק את החלק העליון, ואפשר לראות פה את הכותרת נחמו, שזה בעצם ההפטרות של הפטרות הנחמה, שדרך אגב, המקור שלהם בארץ ישראל, והמנהג שלנו לומר אותם, הוא משתלשלות מהמנהג הארץ ישראלי, בבבל לא נהגו במקור, מנהג הבבל הקדום לא היה להפטיר להפטרות האלה. הנה כאן יש לנו עוד אף, וישמע יתרו, אפשר לראות פה את הכותרת, ואתם תהיו בעמודה האחרונה. אם בחוקותיי אפשר פה לזהות, בנימין זה יתרה, ואפשר לראות את התחלה של אלה שמות. ועוד הנה, בגניזה אפשר למצוא אפילו פיסות קטנות מהטופס הזה שפזרו בכל מיני מדפים בקמברידג' בעיקר, או אפילו בכלל, אני חושב שלא מצאנו בינתיים מחוץ לאוספים בקמברידג'. והנה עוד קטעים קטנים, המון, המון דפים, ולא הצגתי הכל, יש עוד הרבה. בינתיים זיהיתי בערך בסביבות שרידים של 30 דפים. לאף ששם זה 40, הטופס הקודם זה 45 דפים, אבל החומר שיש בטופס הזה, ב-30 דפים, הוא הרבה יותר ממה שיש בטופס הקודם, כי הדפים שלו גדולים יותר. ופה זה הדף הזה, אם תסתכלו בדפים של הכנס, הדף שחילקו פה בכניסה וששלחו במייל, אז בעצם יש לכם את הדף הזה, את הצילום של הדף הזה, ואפשר לזהות פה, בעצם יש פה בעצם דף שטיח כזה, שהוא היה בסוף הטופס, לקשט את הטופס הזה.
ויש בו כל מיני פסוקים מהנביאים, פסוקי שבח והלל, ופסוקים שאנחנו מכירים מהפטרות, כל מיני, תסתכלו. אבל יש פה משפט כזה, ושמחזיר אותנו להרצאה הקודמת, בשבת בעת תפילת מנחה. נכורה, נראה פה, הנה, יש לנו פה עדות, כנראה שהפטרות האלה, שהיו בתופס לפניכם, יפתירו בהם בשבת, בית מנחה, בית תפילת מנחה, אופה. ואף אחד לא ציין לדבר הזה, לעדות הזאת. אבל מתברר שמדובר פה בעדות שגויה, אין כזאת עדות, כי אם אנחנו נסתכל בדף שאחריו, זה הדף הזה, הוא דף שיש בו קולופון. כפי שאתם יכולים לראות בצד ימין, יש פה קולופון קרוע קצת, אבל החלק התחתון, החלק התחתון, נגדיל אותו, ונגמר זה המחזור בחמישי בשבת, בית מנחת ערב, בחודש אב, ב-18 בו, שנת 856 שנה, לבניין הבית, או למניין הבית, כנראה. כלומר, מדובר פה בעצם, אם עושים חישוב, שנת 68 זה התאריך היהודי לחורבן הבית, כשמונים לבניין, לחורבן הבית, מתכוונים לשנת 68, אז אנחנו מגיעים פה לשנת 924. זה טופס בהחלט קדום, מראשית, מהמחצית הראשונה שלה, אפילו עוד אפשר להגיד, נצליח עוד להיכנס ברבע הראשון של המאה העשירית. ויש פה לא רק תאריך ב-18 באב, אלא גם אנחנו יודעים באיזה שעה זה היה, זה היה בעת מנחת ערב. ואם ככה אנחנו נחזור לדף הזה, אנחנו נבין שבשבת בעת תפילת מנחה זה לא עדות על מתי קראו את ההפטרה, אלא בסך הכל יש פה איזה חזרה על הקולופון, ואם נראה עוד כמה שורות למטה, כתוב פה, אני צמח ברבי אברהם הסופר, אני קר, אני לא יודע בדיוק מה המשך קרוע, ואפשר בשורה שמתחתיה את המחזור הזה 24 ספרים. אוקיי, אז די ברור שהמילים בשבת בעת תפילת מנחה זה בעצם אמרות בחמישי בשבת, השורה הקודם הייתה כתוב בחמישי בשבת בעת תפילת מנחה. אז זה דף שנדבק אלא? לא, לא נדבק, זה דף שהיה בסוף התופס. נועד לקשט, ובתוכו שילבו, בתוך כל הפסוקים, שילבו פה גם כן קולופון. אנחנו מוצאים כאלה דוגמאות של קולופונים שמשולבים בתוך דפי שטיח, מה שנקרא, כאלה דפים, ובתוך גיליונות בשוליים, בתוך גיליונות מסורה, וכאלה דברים, יש לנו הרבה דוגמאות כאלה, והנה עוד דוגמה. אז חבל, חשבנו, הנה יש לנו עדות, אבל לצערנו היא לא נכונה. אבל הייתי רוצה להתעכב על השורה האחרונה, את המחזור הזה, 24 ספרים. 24 ספרים זה בעצם מקרא כולו, בעצם מבראשית עד דברי הימים לפי, לא משנה איזה חלוקה. בכל מקרה, 24 ספרים יש לנו פה, ולכאורה אנחנו מדברים פה על תופס של הפטרות. אנחנו, לא נראה לי שבהפטרות אנחנו מפטירים מכל ה-24 ספרים. אז זה נראה שיש פה תנ"ך. באמת אנחנו מוצאים בגניזה, אנחנו מוצאים דפים שרואים שזה אותו תופס, הכתיבה ממש ממש דומה, ומדובר פה ברצף מסוף ספר מלכים ותחילת ספר ישעיה, ובעצם זה מלמד, אותנו בעצם שבתופס הזה, חוץ מהפטרות, היה פה גם כן העתקה מלאה של התנ"ך, ובתור נספח נוספו פה גם ההפטרות. אז כפי שקרה פה בתופס הזה, אנחנו נוכל לשער שגם בתופס הקודם שראינו, שאנחנו כנראה, אנחנו יודעים שכנראה היה שם דפים נוספים, כנראה היה שם חומר נוסף, אבל כשבדקתי את הכמות של הדפים שיש לנו ולעומת החומר שיש בה אפילו רק בתורה, אז הדפים בתופס הקודם שהצגתי הם לא מספיקים, הדפים האלה לא מספיקים אפילו בשביל קריאת התורה עצמה, בשביל התורה,
אז אולי לא יודע, אולי הוא שמע סידור תפילה או משהו דומה לזה, אנחנו עדיין לא יודעים. בטופס הזה, בטופס שאנחנו כעת עוסקים בו, רציתי להציג דבר מעניין. זה דף שאפשר לזהות לפי הכתיבה, אפשר לראות מיד שמדובר בו בטופס ג' כפי שלובן ופריד קראו לו. זה בצד שמאל אנחנו רואים פה, הכתיבה היא קצת משונה. יש כמעט, ברוב השורות יש רק מילה אחת. ההפטרה, הקטע מתחיל במילים ברוך הגבר אשר יפתח בהשם והיה שם יפתחו. וכשבודקים את הצד האחורי רואים שכנראה פה התחילה הפטרה, אבל הכותרת שהייתה אמורה להיות שורה מעל לא נכתבה. כלומר, היה פה איזו הפטרה שצערין אנחנו לא יודעים, לא יכולים לשחזר מה הייתה הפטרה, כי ההפטרה הקודמת זה שבת ראש חודש. כלומר, הוא מסיים, זה בעצם הדף האחרון של ההפטרות, שכולל הפטרות בתופס הזה. יש דפים נוספים שהם כוללים כל מיני רשימות מסורה והקולופון והדף שטיח וכולי, אבל זה הדף האחרון שכולל את הדברים, את ההפטרות עצמם. וההפטרה הזאת, ברוך הגבר, אנחנו לא מכירים אותה. וגם אנחנו זיהיתי את הקטע, את הצירוף של הדף הזה, החלק התחתון שלו, ואנחנו מסיים פה את ההפטרה רפאיני השם ורפא, שזה המשך של אותה הפטרה מירמיה, מברוך הגבר עד רפאיני. ואז מתחילה הפטרה חדשה שהכותרת שלה זה חיצונה. אני לא מכיר שבת כזאת שנקראת חיצונה, וזה מוזר. ומתחילה וזרחה לכם יראי שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה, שזה בעצם הפסוקים האחרונים בספר מלאכי. ואז ממשיכים עד בטור הבא, זה ההמשך של הפטרה בספר מלאכי, הפסוק האחרון, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו, וכנראה המשיך בו יום השם הגדול והנורא וכולי. וכך הסתיים הטופס הזה. פרופסור עופר לפני, כבר במאמר המקורי שלו, שיער בלי שהוא ראה את הקטע התחתון הזה, שמדובר פה בעצם, לא מדובר פה בהפטרה אלא בניסיון לשוות לטופס רושם של ספר נביאים, לכן הוסיפו את הפסוקים האלה רק בשביל לסיים בנביאים. ולפי זה חיצונה בעצם, זה אומר בעצם זאת לא הפטרה, זאת סך הכל זה משהו חיצוני, משהו. אבל אני לא יודע, אולי זה הפתרון. מצד שני, אחרי שאנחנו יודעים שכבר היה פה בעצם את כל המקרא בתוך הטופס הזה, אז מוזר שיסיימו דווקא בנביאים, אם כבר היו צריכים לסיים בכתובים. אני לא יודע, זה תעלומה שעדיין אנחנו, אולי בכנס הבא על ההפטרות, אנחנו נגיד כבר את הפתרון. כאן זה לוח ההפטרות של, כעת זה כבר, אני חושב כבר מעודכן באתר, כבר זה כבר לוח חדש. יש פה הפטרה על סדר הנמצא כזה, ויש פה שתי הפטרות, שתי הצעות להפטרה. אחת מתחילה ונחה עליו רוח השם בישעיה, פרק ב' פסוק ב', או ויצא חוטר שמתחיל פסוק אחד לפני כן בפסוק א'. ולפסוק הזה, להפטרה השנייה ויצא חוטר, יש רק עידות אחת. ולעומת זאת, בהפטרה של ונחה עליו יש חמש, באופר זיהה חמישה זיהויים בגניזה. למעשה, אז פה אני רוצה להראות את החשיבות של הצירוף של קטעים, שבעצם מה שמתברר בעצם שיש רק ארבעה זיהויים להפטרה ונחה עליו. וזה למשל, זה הקטע בג'נבה 147, שזהו הקטע שיש עליו, שההפטרה שלו מתחילה ויצא חוטר. אבל מתברר שאחד הקטעים שעופר בטבלה הקודמת, האם זה כבר לא ככה, שם את ההפטרה שלה בפסוק הקודם, זה בעצם שייך לאותו דף, שני קטעים מאותו דף. כך שמתברר שלפעמים אנחנו יכולים לקבל זיהויים רבים של הפטרות, שמתברר בסופו של דבר שאם היינו מחברים אותם לדפים היינו מקבלים מספר מצומצם יותר, וזה חשוב מאוד בשביל
הסטטיסטיקה, בשביל סתם בשביל לדעת כמה על כל אחד ואחד מהסדרים, איזה כמה עדויות יש לנו על כל הפטרה, אז זה מאוד חשוב לדבר הזה. ואם כבר אנחנו עוסקים בדף הזה, אני הפכתי את הדף, אנחנו נמצאים כאן בעמוד ב' של ז'נבה 147, ופה יש לנו הפטרה של הסדר, ואל שדי ייתן לכם רחמים, בירמיה. וההפטרה מתחילה בירמיה פרק מ"ב, יש פה פסוק ותרגומו, ונלך לטור השני, לטור בצד שמאל, אנחנו מקבלים, בהמשך אני אגדיל את הקטע שאני רוצה להציג, ואתה אל תירא עבדי יעקב, אנחנו רואים אותה אחרי שמתחיל פרשה חדשה, ואתה אל תירא עבדי יעקב, זה בעצם פסוק דילוג, וזו תופעה שקיימת גם במנהג שלנו, אנחנו מדלגים לפעמים, אבל במנהג הארץ ישראלי זו תופעה הרבה הרבה יותר נפוצה, ומדלגים פה לפסוק ואתה אל תירא עבדי יעקב. הבעיה היא שאנחנו לא כל כך ברור לנו איזה פסוק מדובר, כי הפסוק הזה קיים ב... סליחה, יש פה טעות, זה ישעיה, צריך להיות ירמיה. הפסוק הזה מופיע פעמיים בספר ירמיהו, אחד בפרק ל' פסוק י', ואתה אל תירא עבדי יעקב, נאום השם ואל תיחת ישראל, ופעם אחת נוספת בירמיה, שוב פעם טעות, מפרק מ"ו פסוק כ"ז, גם כן, ואתה אל תירא עבדי יעקב ואל תיחת ישראל, אותו דבר, רק ההבדל הוא כמובן במילים נאום השם. אנחנו יכולים לשים לב שבעצם גם בטעמים יש שינוי, כמובן בגלל המילים נאום השם, אז זה משנה את ההתאמה, המבנה של הפסוק שונה. הטעמים מתאימים דווקא לירמיה פרק למד. יכולים לראות פה את הפזר, את התלישה, וכל הזמן, הטעמים ממש מתאימים מצד שני, הכתיב לפני התיקון, נאום השם, למשל, המילים נאום השם מופיעות בין השיטים, אבל בפנים, וגם בתרגום אין את המילים נאום השם, אז זה דווקא מתאים לירמיה פרק מ"ו. אז מה קורה פה? מסתבר, ככה, תודה לפרופסור עופר שהסביר לי את הנושא, מה שקורה פה זה בעצם הסופר התכוון לירמיה פרק מ"ו, וזה מתאים לזה שבדרך כלל אנחנו מוצאים, אולי אפילו תמיד, לא צריך לבדוק את זה, תמיד פסוק הדילוג הוא פסוק שמופיע בהמשך הספר, ולא מדלגים אחורה. ולכן זה יהיה תמוע אם בהתחלה מפתירים בירמיה פרק מ"ב, אם פתאום חוזרים לפרק ל"ד, ויותר מסתבר שפשוט מדלגים לפרק מ"ו, וההתאמה היא בעצם מטבעה מאוחרת יותר. היה מישהו עבר והתאים את ההפטרה והוסיף את המילים נאום השם כשהוא גילה בעצם שיש לו שהוא לא מסתדר עם ההתאמה, אז הוא הוסיף נאום השם, וככה אנחנו יכולים בעצם ללמוד על היחס בין הסופר לבין הנקדן והמתאים, מי שיוסיף את ההתאמה. ובגלל שיש לנו הרבה דפים מהטופס הזה, אז הדוגמה הזאת יכולה ללמד על כל הטופס, על איך הוא נבנה בעצם. אוקיי, אז בתור ממה שאמרתי לפניכם כתוב כאן, תודה רבה לכם.